שלום וברכה, שבת שלום, לקראת שבת שלום, חודש טוב לכל מי שצופה בנו, לכל הבוגרים שלנו, לכל החיילים שלנו. ברכת החודש שיהפך עלינו בעזרת השם לטובה ולברכה, חודש מנחם אב. אנחנו השבת נקרא את פרשת מטות מסעה, שבה מצוינים הרבה דברים, אבל בין היתר מצוינים המסעות שעשו בני ישראל במדבר. מעניין את ההערה של המדרש דווקא במחילתא על ספר שמות, על הלשון ויסעו ויחנו. אומרת המחילתא, כל מקום שהוא אומר ויסעו ויחנו, נוסעים במחלוקת וחונים במחלוקת. אבל כאן, כלומר שם, במקום ההוא, הושבו כולם לב אחד. לכך נאמר, ויחן שם ישראל נגד ההר. אותה דרשה שאנחנו מכירים, אותה דרשה מפורסמת על הר סיני, ויחן שם ישראל נגד ההר, מגיעה דווקא בגלל הלשון של הפרשה שלנו, פרשת מסעה, ויסעו ויחנו. ששם, שפה כתוב ויסעו ויחנו, ושם כתוב ויחן. ולמדו כאיש אחד בלב אחד. אבל בפרשה שלנו, כשמסופרת ההגעה למדבר סיני, כתוב מפורש ויסעו מים סוף ויחנו במדבר סין, שזה מדבר סיני בלי ספק, רואים את זה גם לפי הסדר של המסעות. אז כתוב ויחנו במדבר סין, כלומר החניה במדבר סיני הייתה במחלוקת, ולא כמו שכתוב בשמות שכתוב ויחן, שהיה כאיש אחד בלב אחד. אז אפשר לתרץ בקלות בשתי דרכים. דרך אחת, אפשר להגיד ש ויחנו באמת במדבר סיני, הם חנו במחלוקת. אבל אחר כך היה עוד שלב אחד, שבתוך, חוץ מהחנייה, ביום הזה, ואגב כתוב גם את זה רשמות, ביום הזה באו מדבר סיני, ואחר כך באו והתקרבו אל ההר, אותו הר שעליו ניתנה התורה, שם התרחש אותו מעמד, ויחן שם ישראל נגד ההר כאיש אחד בלב אחד. באמת החניה במדבר סיני הייתה במחלוקת, והקרבה לפני ההר הייתה באחדות. תירוץ שני, בספר שמות, כשהם רק הגיעו אל ההר, באמת כתוב ויחן שם ישראל נגד ההר, כי החניה הייתה כאיש אחד בלב אחד. אבל בספר במדבר, כשסוקרים את כל מה שהיה בהר סיני, לא רק את השלב שלפני מתן תורה, אלא גם את כל החנייה הארוכה שהייתה במדבר סיני, שם היה גם מחלוקת, שם היה גם בעיות, שם היה גם חטא העגל, ולכן בדיעבד אי אפשר לומר ויחן במדבר סיני, אלא כתוב ויחנו במדבר סיני. זה מלמד אותנו דבר חשוב. בני ישראל, במדרגת האחדות, במדרגת השלום, אין דומה להם. ומי יכול עליהם? והם מגיעים למצב עליון ונשגב שלא היה כדוגמתו בכל ההיסטוריה. שם העם, כל אלוהים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי. אבל אחרי מדרגת ויחן שם ישראל נגד ההר, הייתה נפילה, היה פירוד, היה חטא העגל. אלה הימים שלנו, יוצאים בתמוד, תשעה באב. כמה כואב שבימים האלה אנחנו לא מצליחים להגיע לויחן שם ישראל נגד ההר. כמה אנחנו צריכים בתוכנו להרבות שלום, כמה אנחנו צריכים לבקש גם המנהיגים שלנו שיתנו לנו דוגמה של דרך ארץ, של אהבת חינם, של להיות ביחד, של לעבוד לפי האינטרסים של כולנו. כמה זה כואב לראות את הנפילה ההיסטורית ממדרגת ויחן למדרגת ויחנו. וזאת התפילה שלנו והבקשה שלנו, שיתקיים בנו ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, והיה מחננו, מחנה ישראל, קדוש, מחנה אחד. שבת שלום.